שושנת אביב, כתבה ריקי זקן. אביב דופק בדלת, בלי להודיע, פתאום מפתיע. אנו יוצאים לגינה, אומרים שלום לשושנה. כי גם השושנה, כמו כל שנה, מתעוררת משינה. האביב דופק בדלת, התרנגול מנפח חזה. גם התרנגול יוצא, כי לא קר יותר. ואני אשזור לי זר, אצא יד ביד אטייל עם חבר. שיר נשיר לכבוד אביב מאיר. לכבוד השושנה המיוחדת במינה, הפורחת בגינה.